נכנסים לחג, יש משהו שאנחנו צריכים לקנות מאותו חג. סתם נתן לכם דוגמה. בראש השנה אמרנו לקדוש ברוך הוא, המלך המשפט, המלך הקדוש. באנו להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו ולמשוך את זה לכל השנה כולה. אותו דבר ביום הכיפורים, יום של תשובה, יום של כפרה. כל זמן שמגיע מועד, יש לו איזה ייעוד, יש לו איזה מהות שיהודי צריך לקנות. ומה חג סוכות צריך לתת לנו? אני אשאל אתכם בעזרת השם יתברך שאלה, אני לא אגע בתשובה של השאלה, אנחנו ניכנס למהלך אחר. הרי פסח, מתי אנחנו חוגגים פסח? באיזה חודש פסח, אתם יודעים? ניסן. למה אנחנו חוגגים פסח? יצאנו ממצרים, חג חירות, יוצאים ממצרים, יופי. סוכות, למה אנחנו עושים סוכה? זכר לענני הכבוד. איפה ענני הכבוד היו? איך שיצאנו ממצרים. לכאורה, למה אנחנו עושים חג בחודש תשרי? אנחנו צריכים לעשות את זה בניסן. עוד שאלה, אז לא נעלה על זה, זה כמה תשובות יש לדבר הזה. עוד שאלה, שזה השאלה של השיעור, למה הקדוש ברוך הוא החליט לחלק שני חגים? מה זאת אומרת? אם אתה הוצאת אותנו ממצרים, זה חג החירות. איך שאנחנו במדבר יש ענני כבוד, יש מן, יש זב, יש כל מה שהשם נותן מים וכו'. תחבר את הכל לחג הזה פסח. הכל זה חירות. בא בעולם אומר לו, חג פסח זה יצאת ממצרים עד פה. מעכשיו והלאה, זה כבר לא עוד חג אחד. זה עוד חג שני. זה נקרא סוכות. למה הקדוש ברוך הוא חילק לנו שני חגים? זה השאלה החזקה בו. אומרים רבותינו כך, תקשיבו טוב, כי זה מאוד מאוד חשוב לנו. כל יהודי בעולם יעבור את הניסיון הזה של שני החגים הללו. כל יהודי. כשאנחנו קוראים בתורה, או יש חג איזה משהו ככה, אתה יודע, זה לא חג שהיה פעם רק. רבינו ארי כותב שכל חג שיש, אותו הערה שהייתה אז מגיעה אותו להיום. אנחנו כאילו כמו שעון כזה, כזה חוזרים על הזמן. שימו לב טוב מה קורה עכשיו. היה איזה עבד, עובד אצל המלך. 20-30 שנה עובד אצלו בארמון, מה המלך אומר לו? תעשה ימית, תחתוך, תעשה, תנקה, תשטוף, תסדר. העבד מסכן עושה, אין לו ברירה. זה כמו הכלא בשבילו המקום הזה. מה שאומרים לו הוא עושה. שימו לב מה קורה. אבל הוא מתפרנס. מה הפרנסה שהוא מקבל? לא כסף. הוא יושן שם, אוכל שם, הכל שם. מקבל אוכל מהמלך, ישן במקום של המלך, מתקלח עם המים של המלך, הכל מהמלך, אבל הוא עובד כמו חמור. ואז הנה יום אחד, בא לו המלך ואומר לו, תשמע, עשית עבודה יפה מאוד, אני משחרר אותך, 30 שנה עבדת, פנסיה, צא לפנסיה. תגידו לי, האם זה שמח או עצוב? מה יאכל? אה? מה יאכל? מה יאכל? מה ישתה? שמח או עצוב? השתחרר. עצוב. מחלוקת אחרונים, שמח ועצוב. עצוב. עצוב? עצוב, שמח? שמח ועצוב. ניתן אחד הוא בלי פנים, עם כזה, אין לו כלום, הוא לא עובד עם המלך. הוא חטא אדוני, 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 אדוני. אז העבד הזה הוא גם שמח וגם עצוב. למה הוא שמח? אין מעלה אף אחד, זהו, תקנה, תשטוף, תלחץ, תעשה, וואה, למה לא עשית, אבל מכות. יופי, ברוך השם, אני משוחרר. אבל אומר אותו עבד, אני שמח שיצאתי החוצה, אבל אני גם עצוב. למה? לאן אני אלך? איפה אני אשן? מה אני אשתה? איפה אני אתקלח? מי ישמור עליי? מי יגן עליי כשיש קור בחוץ? מה אני אעשה? זה העבד, שימו לב אחים יקרים. חג פסח זה חג חירות. הנה אנחנו משוחררים. אבל מה הקושי הגדול? אם אני אצא ממצרים, לאן אני הולך? לאן אני הולך? יצאתי ממצרים, יופי, לאן אני הולך? איפה אני אוכל, איפה אני אשתה, מי יגן עליי, איפה אני אשן? מה אני עושה? זה חג סוכות. לכן חג סוכות אנחנו אומרים בתפילה, זמן שמחתנו. מה השמחה הגדולה? נגיד לכם. כשעם ישראל יצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא זכר להם את זה, עד שהגיע משך צדקנו, עד סוף כל הדורות, בעולם זוכר לנו את זה. זכרתי לחסד נאורה, חייב עד כלותך, לכתך אחריי, במדבר, בארץ לא זרוע. מה הקדוש ברוך הוא זוכר לנו? אגיד לכם. כל יהודי יעבור את הדבר הזה. את מה? יהיה לו ניסיון בחיים שהוא לא אפור, לא שטח אפור. יש שטחים בתורה, ביהדות, בזמן של האדם, בחיים, שזה או שחור או לבן, אין באמצע. אתה צריך לבחור.
אתמול הייתי במושב בזכאי, יצא מישהו, אמר לי, הרב, תקשיב, אני הייתי ספר אנשים. אמרתי לו, מה סיפרת, אנשים? אמר לי, כן, הייתי עושה מלא כסף. אמרתי לו, ומה, מה זה? אומר לי, לפני 15 שנה, הדרשות שאתה נותן עכשיו, שמעתי אותם גם כל מיני רבנים. שלא ספר נשים, עשו לך, תסגור. אמרתי, איך אני אסגור? מלא כסף, מה אני אעשה? וזה, לא, ממש, הוא התחזק, התחזק, החליט לסגור. הוא אומר, סגרתי, הוא אומר לי, הרב, היו ימים, שני אנשים באים להסתפר את זה. זהו, שני אנשים באים אליי, גברים. הגעתי למצב על הפנים. אבל הרב, זה לקח תקופה. אתה יודע, התחילו הגברים לשמוע שאני רק ספר גברים, מתחילים לבוא, תהי. התחלתי לספר, עובר תקופה מסוימת, קניתי בית במשכנתה, 1,150,000. אחרי 3 שנים הבית הזה היה שווה מעל 2,000,000. ב3 שנים עשיתי מעל 1,000,000. רווח. אומר לי, הקדוש ברוך הוא, אולי לא נתן לי את זה דרך המספרה, אבל אם אני נתתי לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לי. מה זה סוכות? סוכות, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תלך אחריי, לכתך אחריי במדבר. בארץ לא זרועה. אתה מפסיד לכאורה. אתה תעזוב מה שיש לך בידיים, אתה מפסיד. בעיני העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, זה אני לא אשכח על העולם, ואני אדאג לך בתוך המדבר. הרי אתם יודעים מה זה כתוב בתורה, בפסוק כתוב, וזה 40 שנה, אדוני אלוהיך עמך לא חסר את הדבר. אומר הפרקי דרבי אליעזר על הפסוק הזה, לא חסר את הדבר, ש-40 שנה היהודים הולכים במדבר, לא שלטה בהם זהה. אף אחד מהם לא הזיע במדבר. אתה יושב בסוכה 5 דקות, אתה מתחיל להתגרד. 40 שנה בני אדם הולכים במדבר, אין עליהם זהה, טיפת זהה. 40 שנה, קינים לא שלטו בהם, זבובים לא עלו עליהם. אתה יודע מה זה השגחה הזאת? הקדוש ברוך הוא, זה לא רק ענני כבוד. הם את הבגדים לא צריכים לגייס, לא צריכים להחליף. הולכים במדבר, אוכל יורד להם מן השמיים, מן, מים, סלב. כל פרט ופרט שאדם צריך בעולם, הקדוש ברוך הוא דאג להם. אז תגידו לי, שיצאו, שהם זרקו את השכל והלכו למדבר, זה היה טוב או לא טוב? מה זה טוב? מי היה המפסיד הגדול? והחמושים עלו בני ישראל ממצרים. אומרים חז"ל הקדושים, 1 מ-50 יצא, יש מי שאומר 1 מ-500. יש מי שאומר 1 מ-5. נגיד נלך על המנדה אמר ש-80% לא יצאו. 80% במצרים יהודים אמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יוצאים. למה? מה, הם לא אמינו בשם? ברור שהם אמינו. אמרו, הפרעונים אמרו אצבע אלוקים, מכת קינים. אז מה, יהודים לא מאמינים? אז מה קרה שם? הם אמרו, אם אני יוצא, לאן אני יוצא? תראה, יש בורא עולם, בלי נדר, בעזרת השם, מסתדר המשכנתא, וואלה, אני אסגור בשבת. אחד אמר לי, הרב, יש לי פתיל קצר. כל אחד איפשהו מונח, אתה יודע. מה זה פתיל קצר? תעשה אותו ארוך. מה זה פתיל קצר? אין דבר כזה, פתיל קצר. אתה באת על כל שנות את זה, מה? אומר הקדוש ברוך הוא, שיהודי מוכן ללכת אחרי בורא עולם עם הניסיונות, אומר השם, זה חג סוכות. מה זה חג סוכות? זה אמונה בבורא עולם שהקדוש ברוך הוא, אם תלך אחריו, לא תפסיד. לא תפסיד. הרבה הרבה מאיתנו מרגישים, אם אני אוותר על משהו בחיים שלי, שעכשיו אני מסגשג ומצליח בו, זה אסור. אז אני אפסיד. אחד אמר לי, אם אני לא צועק בבית, אשתי לא שומעת. איזה אשתי יותר. אז זה מה התורה לא אומרת לצעוק. איך הרמב"ן כותב? כל דבריך היו בנחת לכל אדם בכל עת. הרמב"ן ידע טוב, לא? הוא ידע מה זה אישה. מה אישה הכי הרבה רוצה מבעלה, אתם יודעים? גברים, מי נשוי פה? יש פה הרבה נשויים נראים. מה אישה הכי הרבה רוצה מבעלה? יחס. יחס. הדבר הראשון שאישה רוצה מבעלה זה הקשבה. יחס. אדם מגיע מהעבודה, מה הכי הרבה רוצה גבר כשהוא מגיע מהעבודה? שקט. ואז היא באה אליך, אתה יודע, פותח את הדלת. איך היה בעבודה? ברוך השם. מה זה ברוך השם? פרט, נמק, תוספות, רש"י, משהו, דבר. אתה, אני אשחרר, אני קצר ולעניין, תני לשבת. עד שאתה אוכל, היא יושבת לידך. מה היא רוצה? הקשבה. מה הדבר השני שאישה רוצה הכי הרבה מבעלה? הכי הרבה. כסף, מה? כסף. מישהו אמר לי את זה, זה לא נכון. זה תחליף. מילה טובה. מי זה? תגיד לך עליך אוהב. אה? מי הכסף? תגיד לך עליך אוהב. תלוי איזה אישה זאת. זה תחליף, תחליף. יש משהו בנפש של האישה.
חזר לתשעים ספרים לנו, אחים יקרים. חוקרי הנפש. אישה הכי הרבה רוצה מבעלה, שימו לב למשפט הבא. שיבין שקשה לי. מה אישה הכי הרבה רוצה שבעלה, מה יבין? מה יבין? קשה לי, אני לא מאושרת. תראה, אישה למה הרבה מתלוננת. יש לה הכל. מטבח אנגלי עשית לה. באמת, ראיתי אצל חברה שהיא איטלקי, אני רוצה איטלקי, זה לא, יש לו סדקים. עכשיו קנית אותו. כל הזמן, למה? היא רוצה שאתה, כל דבר בחיים. אתה בא, מגיע לבית, אני עייפה. מה היא רוצה שתגיד לה עכשיו? שלושה סוגים של אנשים יש פה. סוג ראשון, איך שהוא שומע אני עייפה, הוא מבין שכל התיק הולך ליפול עליו. אז מה אומר לה? אני גמור, אני קרוע. זה הסוג הראשון. סוג שני, אני עייפה. יוסי, אני עייפה. אז תלכי לישון. איזה חכם? היא לא יודעת, היא לא חשבה על זה. לך, יש מידה, צריך לשים את זה, סמיכה, את המקרית. היא לא חשבה על זה, אחי. הדבר השלישי, הסוג השלישי של הבני, של הגברים, קחו את זה. אשתך באה אומרת לך, אני עייפה! מה זה צריך לעשות? מה זה עייפה? אני מקומך הייתי מת. שלושה, ארבע ילדים. לעבוד, להכין אוכל, בעלך, להכין, לסדר, לנקות, כביסות, לסדר. איך היית חיה בכלל? מה היא תגיד לך אשתך? לא, תגזים, לא כל כך, מה אתה... למה היא דבר ככה? כי אשתך באה לך עם איזו תלונה, אתה צריך להציף לה את התלונה, את התלונה שלה. להגיד לה, מה זה? מה זה, זה מה שאתה אומר? מה קרה לך? אני הייתי מת. אבל אם לא תעשה את זה, מה יפה, אמא שלי עשרה ילדים, מה יפה, מה עשית כבר? נכון? ככה אנחנו עונים. מה היא תגיד לך? די, אני עייפה! תגיד לך. מה יפה? היא עייפה, עייפה! היא רבה איתך עכשיו. אז שתגיד, אין לך כוח, מה אתה אומר לה? טוב, אתה עייפה, אתה עייפה. ובסוף אמרת שהיא עייפה. שאלה איך עשית את זה. חג סוכות! בא לומר לבן אדם דבר אחד. אתם יודעים, אתם נכנסים לתוך הסוכה, איך, נקרא, איך הסוכה נקראת? צילה די מהימנותה. אתם יודעים, הזוהר הקדוש אומר, יעקב ברח מעשיו, לנו ברח? בסוכה. ככה הזוהר אומר. הוא עשה לעצמו סוכה וישב בתוך הסוכה. גמרא בסוכה אומרת שאנחנו מנענעים תלו ארבעת המינים. זוהר אומר שארבעת המינים, הזוהר הקדוש אומר שאדם מנענע ארבעת המינים. מה זה ארבעת המינים? אומר הזוהר, שניים נכנסו לתוך קרב, מלחמה. ואין אנחנו יודעים מי זה ניצח. איך יודעים מי ניצח? אומר הזוהר, מי שיוצא עם החרב. אומר הזוהר הקדוש, כשיהודי מנענע, מנה דקרבה זה נקרא. כלי המלחמה שלנו. כשיהודי מנענע את הלולב, מה הוא מראה? הוא מראה לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלנו, ניצחתי! עברתי את ראש השנה, עברתי את כיפור, עברתי את מה שעברתי, את כל הימים של הסליחות, ניצחתי! בשעה שאנחנו מנענעים את הלולב, אומרת הגמרא, אנחנו עוצרים, עוטפים את כל הרוחות הרעות שיש בעולם. מה זה קשור אלינו עכשיו, חבר? בוא ניגע בעוד נקודה של תכלס, זה כל הסוכות. אנחנו אומרים בתפילה זמן, שמחתנו. אמונה של בן אדם, איך מודדים אמונה? איך היא נמדדת אמונה? יש כל מיני פרמטרים. אחת מהידיעות, שאם אתה קיים אותה, אתה אדם מאמין. מה הוא? האמונה מתבטאת על ידי שמחה. כשאדם שמח, זה מראה על בן אדם שמאמין בשם. למה? נגיד לכם, לפני חג סוכות, שבת האחרונה, הייתי גם הייתי אצל ההורים שלי. שם אחי היה עם אשתו, יותר גדול ממני, מבוגרים ממני. ואשתו התחילה לחזור בתשובה. יש איזו רבנית שהיא בקשר איתה. והרבנית הזאת מסכנה, הבת שלה, כשנולדה, אחרי שנה, העיניים שלה לא מצליחות להיפתח. עשו לה בדיקות והכל, לא תאמינו מה אמרו לה. אני לא שמעתי את הדבר כזה בחיים שלי, זו פעם ראשונה. אמרו לה הרופאים שהבת שלה הקטנה, אלרגית, העיניים שלה היא אלרגית לאוויר של ארץ ישראל. היא לא יכולה לחיות פה. שמעתם פעם דבר כזה? בחיים שלא שמעתם דבר כזה. דווקא של ארץ ישראל. לא יודע אח שלי. אוויר עד ארץ ישראל מחכים, דווקא ארץ ישראל, לא יודע. ככה אמרו לה. היא צריכה לקנות בקבוק של תרופה, משחה כזאת על העיניים, 400 שקל כל חודש. היא מורחת לה את זה והיא קמה, פותחת את העיניים, הכל בסדר. אחרי זה שנתיים, שלוש, אמרו לה, תקשיבי, תיסעו להולנד. אני לא יודע, כנראה הם מבינים במיזוג של האוויר. שמה, הולנד, לונדון, לא זוכר משהו כזה עם למד, עם למד, סעו להולנד, אני חושב, יש שם אוויר טוב לעיניים שלה, ואולי שתתרענן ככה, תחזור, ואז היא תהיה בריאה.
ההורים לא רוצים, ההורים דתיים, חרדים, ארץ ישראל, מה זה קדושת ארץ ישראל? נשארו פה. היום הילדה הזאת בת 8. תחשוב, אתה קם בבוקר, פוקח עיוור, פותח עיניים, מסתכל בעיניים. הילדה הזאת לא יפתח את העיניים. בגיל 8, עכשיו היא כבר בת 8, ככה כל חודש עם התרופה. הרבנית הזאת בקשר עם אשתו של אחי, גיסתי. אז תוך כדי שהיא מדברת איתה, היא גרה במודיעין הרבנית. וגיסתי גרה בפתח תקווה. ועובדת בכפר סבא. אז הבחורה הזאת עם מודיעין, הרבנית, דברתי איתו, עומדת את הבקבוק הזה, אני מביאה אותו כל חודש מכפר סבא. ואני תקוע, אין לי איך להגיע. אז היא אומרת לה, שמי, אני עובדת בכפר סבא, אני אביא לך את הבקבוק. מה, יש נסיעת מודיעין? כן, אני אעשה לך חסד. קנתה לה את הבקבוק מכפר סבא בבית חולים מאיר, נסעה למודיעין, נתנה לה את הבקבוק. זה היה הבקבוק האחרון שהילדה הזאת לקחה. אז הרבנית, זאת אומרת לה, תראי איזה חסד שעשית איתי, הלכת, עשית את זה לשם שמיים, אין לך שם, אין לך כאן חסד של אמת, אין פה כלום רווח. באה, נוסעת, מה? עשית חסד כזה דבר מהלב, הילדה שלי קמה רגיל, אבל זהו. היא אומרת שמאז שהיא קנתה לה את זה, היא לא צריכה משכנה. למה אני נוגע בנקודה הזאת של הילדה הזאת? אנחנו, ברוך השם, יש לנו עיניים פתוחות. חג סוכות, הוא בא לומר לבן אדם, אתה רוצה להראות לי שאתה באמת שמח? ושמחת בחגיך והיית? אך שמח. והיית אך שמח, זה ראשי תיבות שב. והיית רב, אך, א', שמח שיהיה, שב. אומר האדמו"ר, הרב אלכסנדר, האדמו"ר, בא לישמח ישראל. הוא אומר, ושמחת בחגיך והיית אך שמח, יהודי צריך לטייל בעולם, אפילו אין לו על מה לשמוח. עצם היותו יהודי, עצם זה שאת יהודייה. ואת מגיעה לשיעורים, את צריכה לרקוד בכלל. אבל לא בחוץ, בבית, לא יראו אותך, לא צנוע. צריכים לרקוד! אתם עושים סוכה, נכון? יש אנשים שיודעים איזה סוכות. הם עושים לך סוכה עם גבס למעלה. זה פסול, הוא יושב, מברך, הוא לא יודע. אז כן. יש אנשים שיודעים איזה ארבעת המינים. יש אנשים שלא יודעים איזה הושענא רבה. למה עושים הקפות? מה זה שמיני עצרת? הוא לא יודע מה החגים, מה זה? הוא לא יודע כלום. אתה יודע! כמה אדם צריך להיות שמח בזה? הפלא יועץ כותב, וגם אברבנאל, אחד הראשונים, מי שיהיה שמח בחג הזה, הרי יש לנו מצווה להיות מדאורייתא, להיות שמח בחג. כל רגע שאתה שמח, זה מזוהים מדאורייתא. הגאון מווילנה מביא משמו שזה הגזרה הכי קשה ביהדות. אם אתה תהיה שמח, ולא תתעצבן, ולא תכעס, תעביר אותה, מה שנקרא. יהיה לך ניסיונות. אומר אברבנאל, הבטחה שכל השנה לך רק שמחות בחיים שלך. שנה הזאת, רק שמחות אתה תראה בחיים. והיית אך שמח ראשי תיבות שב, סופי תיבות חתך. חתך זה שם של מלאב. והיית אך שמח, והיית תף, אף, חף. שמח את. סופי תיבות חתך. חתך זה השם של המלאך הממונה על הפרנסה. איך אנחנו אומרים? פותח את ידיך. סופי תיבות חתך. כשיהודי הולך בעולם הזה בשמחה, אני גמרתי להם אתמול משהו, אני אקרא לכם תכף, את האדמור בשיסחה. האדמור בשיסחה אומר, כשיהודי הולך בשמחה בעולם הזה, למעלה בשמיים יש צינור של חסד, רחמים, שעובד מעולמות העליונים. אומר האדמור מבשיסחה, קלי הדעת, אנשים שעוברים עבירות. לפעמים אתה רואה אותם בחוץ, מבסוטים, מאושרים, כספים יש להם, פרנסה יש להם הכל. ואתה אומר, איך יכול להיות? התורה כתבה, אם בחוקותיי תלך, ואם בחוקותיי לא תלך, ומה יקרה? לא יודע, אתה מחרב, הם מבסוטים, כסף עולם, ומצד שני אתה יכול לראות אנשים ירא שמיים. עובדים ולומדים, בסדר? בוא נגיד, אני אלך איתך איזה יום, שואל, תגיד, תשמע, הוא כל היום עובד, מה אתה רוצה, שאיפה כסף מהשמיים? נגיד, בסדר? נגיד. למרות שכתוב, שאדם לומד תורה, כתוב, אורך ימים בימינה, ובשמאלה, עושר וכבוד, זה לא קשור לעבודה. אבל בוא נגיד, זה קשור, בסדר? אני אזרום איתך. עובד ולומד. וואלה, בן אדם אין לו כסף, עניות, בקושי סוגר משכנתא, מה זה הדבר הזה? ואם נלך ליראי השם, אלה שיראים את השם, לומדים כל היום, אין להם כסף, בוא תראה. אומר האדמו"ר מבשיסחה, אני אגיד לך למה. תשמעו מה הוא כותב. קלי הדעת, טוב להם בעולם הזה, משום שהם תמיד בשמחה. למה יש להם? הם תמיד בשמחה, טוב להם בעולם הזה. ואף ששמחתה מעולה בעוללות ובשטויות. תקשיבו מה הוא כותב פה. תן לאברך הזה כסף, פרנסה, תן לו שישמח, גם הוא ישמח, יהיה לו טוב.
למה לא? תגיד לי, פעם ראית מי שמקבל כסף בלי עבודה? בסדר. למה הם שמחים? יש להם כסף. לא, זה הטעות. לא, זה מה שהוא כותב לך, אחי היקר. לא, לא, לא. תן לאברך, שיסחו לך עשרה ילדים מסכנים. זה לא נכון. צריך להכין אותם. האדמו"ר אומרים שיסחו לך, זה לא נכון. אתה יודע למה? יש להם כסף? כי הם שמחים. עכשיו, אבל מה קשור? מה, יראה השם לא שמח? ראית איזה רב עצוב? הוא שמח. יש להם דעבות של פרנסה, אבל יש להם דעבות של פרנסה. בבשר היה עצוב? מה זה עזוב? אני צדיקים, אני רוצה צדיקים. אני מדבר איתי יראי שמיים. בסדר, אנחנו מדברים על מה שיש לנו היום. יש מלא אנשים מסכנים, הכי קשה להם. נכון, למה? כי אין להם פרנסה. למה אבל? למה? אני קורא לך למה? אתה אומר לי אין להם פרנסה. אני קורא לך למה? אתה אומר לי אין להם פרנסה. אני אומר לך למה אין להם פרנסה? בוא תשמע. תקשיב, שם נשמה טובה, בוא תקשיב. לא סתם הכנתי שיעור, הכל פה בהכנות, אחי, אני לא יודע. אומר הרב ככה, ואותם קלי הדעת, למה יש להם פרנסה? הם תמיד בשמחה, אף ששמחתם מעולה בעוללות ובשטויות. הוא רוקד מועדון מעורב, אבל הוא מבסוט. השם יתברך, אם אתה שמח, אין, יש צינורות בעולם, משפש. יש כמו קוד, של בנק, יש קוד, אתה רוצה להיכנס את כל הכספת. יש קוד. אתה רוצה להוריד שפע בעולם העליון? יש קוד. אני קורא לך תכף רבי שמעון בר יוחאי, אתה אפשר להתווכח, נכון? אתה אוהב אותו, לא? אומר הרב, עם כל זה, מידת השמחה ששורשה מהחסד מושכת חסדים ושפע עליהם. אין, אתה שמח? תהיה העבריין הכי גדול במדינה. אתה תקבל כסף לידיים. תקבל שפע. תקשיבו את ההמשך עכשיו. אבל אלו היראים, אנשים שיראי השם עומדים, כלומדים כל היום, עובדים את השם, קמים בנץ, הכל, הכל, מה שאתה רוצה. על ידי שהם בדאגה ובעצבות. עכשיו תשמע על מה הם בדאגה ובעצבות. הם לא דאגים, לא דאגים על פרנס, אני מדבר איתך אנשים שמאמינים. בעצבות ברוב הזמנים, על מה? אף שהם בדאגה מעבודת השם. לא בדאגה על כסף. הרי אם הוא רוצה, הוא עכשיו הולך לעבוד. מה הבעיה שהוא הולך לעבוד? הוא רוצה לעבוד את השם, ממה הוא דואג? למה לא קמתי לנץ? הוא נכנס לדיכאון. הוא נכנס באמצע התפילה. כולם מסתכלים עליו, הוא נכנס לדיכאון. הוא עשה תפילה, הוא לא יודע אם הוא יצא ידי חובה, מה קורה לו? הוא נכנס לפחד. הוא כל הזמן פוחד, הוא בדאגה, הוא בעצבות. לא מהעולם הזה! הוא בעצבות מעבודת השם! למה לא קמתי להתפלל בזמן? למה רבתי עם אשתי? הוא בעצבות! אומר הרב, אף על פי כן, על ידי זה ממשיך על עצמו דינים! והם מחוסרי פרנסה. וצריך להתחזק מאוד להיות בשמחה תמיד, ובשמחה של מצווה. ואז מובטח שיהיה לו גם כן פרנסה. מה אחו רבי חיים ויטל, זכותו תגן עלינו, תלמיד הארי, כותב, יש אנשים שיש להם, שמגיעים למדרגה שמגיע להם השגות מהשמיים. תגידו, תן לכם דוגמה, בא בן אדם, אישה מחליטה לבוא לשיעורים, להתחזק, שמה צניעות. בשמיים רוצים להעלים, להעלות אותה דרגה, היא ממש מסרה נפש. לפני שמעלים אותה דרגה, אתה יודע מה מוכנים אצלה? אם היא שמחה או עצובה. היא מאושרת בחיים שלה. דוד המלך אומר בתהילים, אדוני רואי, לא אחזר. איך תדע אם השם הוא הרואה שלך? אם לא חסר לך כלום. אם אתה עצוב כי חסר לך דברים בחיים, השם הוא לא הרואה שלך. כי אם אתה מאמין שבורא עולם אוהב אותך, זה הכותרת של כל יהודי בעולם, אין לו את זה, אין לו, הוא לא התחיל. אם אדם הוא מבין, השם אוהב אותי, ואם השם אוהב אותי זה אבא שלי, ואם זה אבא שלי הוא דואג לי, ואם הוא דואג לי מה שיש לי זה הכי טוב בשבילי. אם היית בעבודה שאתה רוצה להיות ואתה עדיין לא שם, לא התקבלת, ואתה עכשיו עצוב בגלל זה, אז מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? אתה לא אבא טוב, אתה שם, אבל אתה לא אבא טוב כי לא הכנסת אותי לעבודה הזאת. מה אתה בעצם במילים אחרות אומר? אתה לא אוהב אותי. יש אבא שלא אוהב את הילדים שלו? אמא שלא אוהב את הילדים שלו? אין דבר כזה. יש כאלה שמסכנים, יש להם משהו אולי בנפש, הם ביצו, נזרקו אותם, לא יודע, קרה להם משהו. לא, לא יודע מה. נורמל, אבא ואמא, יש להם טבע מודבר בנשמה, בלב, הם מוכנים למות בשביל הילדים. הם קמים בלילה, אמא קמה וזה, הכל. למה? השם נתן בהם טבע של אהבה לילד. שימו לב. איך אבא רוצה שיהיה טוב לבנים שלו? הבן מבקש מאבא ב-12 בלילה, אבא אני רוצה לסיים לו מועדון, תן לי את האוטו. אבא עושה חשבון, הוא ילך למועדון, חס ושלום. אני מדבר על האנשים ברחובות, לא יודעת, אנחנו לא הולכים למועדון. אבא עושה חשבון, הוא ילך למועדון, הולך לשתות, ייקח את האוטו, מה יקרה? לא מקבל, הוא אומר לו. למה? אתה לא מקבל, מה קורה לילד? הולך, בוכה, אומר לאמא, לאמא, אבא זה לא אוהב אותי. אבא זה הכי אוהב אותך בעולם. אתה תעלה לרכב, אתה תשתה, אתה תהיה עם החברים, אתה תמות. אומר האדמו"ר מפשיסחא, אתה צריך להיות שמח מכל מה שיש לך בחיים. גם עבודת השם שלך.
הפוך. אומר רבי חיים ויטל, שרוצים לתת ליהודי השגה בעולם העליון, להקפיץ אותו פה, פה, מהעולם העליון רוצים לתת לו השגה. אומר רבי חיים ויטל, יש דבר אחד שעוצר אותם. מה זה? מידת העצבות. אומר המאזו, אין דבר גורם מניעת ההשגה, אפילו יהיה ראוי לה, כמו מידת העצבות. מגיע לך פרנסה, מגיע לך ישועות, מגיע לך הכל. למה אתה ממורמר? מה זה סוכות? תשמח. איך אני אשמח בסוכה? זה דרך מה זה? כולם נופלים עליי פה דברים, ג'וקים, אני לא יכול לצאת. זה בא ללמד אותך שאתה צריך להיות שמח בכל מקום שישימו אותך. זה לא פשוט, זה עבודה. עבודה מאוד קשה. רבי אלימלך מלישנסק ורבי זושה, שני אחים, הם היו קדושי עליון, עושים גלויות. פעם לא ידעו מי זה רב. אין תמונות, אין זה וואטסאפים וזה, אין, לא ידעו מי זה. הם היו שמים פיג'מות כאלה, בגדים בלויים, ועושים טיול, גלות. מה זה טיול? לא נהנים. גלויות, הולכים לישון במקומות. יום אחד היה איזה גניבה, באחד המקומות, ראו שני יהודים זקן וזה, סיבה למסיבה, תפסו אותם, דחפו אותם בכלא. מסכנים שניהם יושבים בכלא, סתם קהל, לא עובד בכלל פעם. רבי זושה פתאום מתחיל לבכות. שמה מה קורה פה? רבי זושה מתחיל לבכות. אומר לו רבי אלימלך, רבי זושה, מה אתה בוכה? מה יש לך? אומר לו, מה, אתה לא רואה מה קרה פה? אומר לו, מה? אומר לו, הוא עומד לעבור זמן מלחה. אז אומר לו, אז בוא נתפלל. אומר לו, לא, אי אפשר. אומר לו, למה? אומר לו, שמו לנו בחדר, לא, חוץ מכבודכם, שמו להם שם סיר עם כל הצרכים של הגויים. איזה רשם. וכתוב בהלכה, והיה מחנך הקדוש, אתה לא יכול להתפלל מול דבר כזה, מול טיטול, אתה יכול להתפלל, הוא גדול לי, שם ילכם, אי אפשר. אז הוא בוכה, אומר לו, אני לא יכול להתפלל מנחה עכשיו, איך להתפלל? אומר, לילה, תכף, שקיעה, זהו. אומר לו רבי אלימלך, לאב שלו, רבי זושה, אני לא מבין אותך אחרי דקה. הקדוש ברוך הוא שציווה אותנו להתפלל, הוא ציווה אותנו לא להתפלל כשיש מקום כזה. יש דבר כזה, לא תתפלל, אז אתה מקיים עכשיו רצון השם. אז על מה אתה עצוב? רבי זושה שמע את זה, אורו עיניו, אתה יודע, עצבות סתמה לו את המוחין, פתאום הוא ככה נפתחו לו, אני אמר לו, בוא, אני לא מאמין. יום, שימחת אותי. אמרו לו, עכשיו בוא נרקוד. התחילו לרקוד, מזיב לסיר. אנחנו מאמינים, אני מאמין, ריקודים מזיב לסיר. הם רוקדים מזיב לסיר, תוך כדי הריקודים, אתה יודע שהמסוער, הגוי, שקל! לא יודע, זה גרגורי אחד. כגדילה, התחיל לצעוק עליהם, לא יודע מה אמרו להם שם. והם ממשיכים לרקוד. אל תירא ישראל. והוא שומע מעצבים, אתה יודע, השם מרחם, הוא רוצה להרוג אותם. שקל! לא שומעים לו. הוא בא לכיוון איפה שהם ככה, בתוך התא, מסתכל עליהם, אני אמרתי שקל! מסתכלים עליו, אנחנו מאמין, ממשיכים. קלט המהלך, מה רואה אותם שרוקדים? מזיב לסיר. אומר, הסוער אמר, הבנתי למה אתם שמחים, נכנס, הוציא את הסיר החוצה. אמר רבי אלימלך, לאב שלו, ביזם שם, בכבוד, אשר יושב בביתך, עוד אלוף הסלע. למה? בעל שם את הקדוש אומר, עצבות נועלת שערי שמיים. תפילה, כשאדם מתפלל, פותחת שערים נעולים. אבל שמחה, בכוחה לשבר חומות. גם אין מנעול. שמחה שבן אדם, אז זוהר הקדוש, זוהר הקדוש. לרבי שמעון כולנו מאמינים, נכון? לא של השער לא. אז זוהר הקדוש אומר, על מה אתה טעה, העולם שלנו, מקבל תדיר מעל מה אילה. העולם שלנו, איך אנחנו מקבלים שפע? מהעולם העליון. אומר רבי שמעון ברוך הוא בזוהר, אבל על מה הילאה, תשמעו זה דבר, לא יאיב לה, העולם העליון לא נותן לנו פה למטה, את לא תקבלי פה, אלא כאי וקיימה. מה זאת אומרת בעברית? כמו שאתה נמצא, איך שאתה נמצא בעולם הזה, תקבל למעלה. מה הפירוש? אומר הזוהר. אם אומר הזוהר, בנעיר ודן פין מטעתה. מה זה נעיר ודן פין? בא לך הגיע? שלום, מה שלומך? חיכנו לך, מה אני אגיד לך, חיכנו לך? אתה נכנס הביתה, מה נשמע אשתי, שוכח מה הכל? חיוכים. ברגע שאתה מחייך, אתה יודע מה אתה עושה למעלה בשמיים? אומר הזוהר, אם אתה בנעיר ודן פין, מה זה נעיר? פנים מהירות. כדין הכי נעירים למלילה. אומר, הקדוש ברוך הוא לשפוך עליך עכשיו חסדים. גם אני אצטרך לך. איך העולם אומר? תחייך לעולם? זה פה מהזוהר, אתה רואה?
ואי יהיו קיימה בעציבו. אבל אם בן אדם הולך למומר, זאתי הולך, אגלק, תאמין לי, מתחתנתי איתו, התחתנתי, לא כדי לקלום, לא כל... תמיד הייתה איזה אחת, אישה אחת. 15 שנה בעלה לא קנה לה משהו, למתנת 20. אז היא רבה איתו. אלי, 15 שנים לא קנית לי מתנת 20, אתה לא מתבייש? אמר לה, שנה אני קונה לך. עד כאן, באמת קו אדום, 15 שנה. זה באמת, די ועותר. עלה לירושלים, קנה לה חלקה. חלקה בירושלים. הביא לה את החלקה, ואומרת לו, מה זה? אמר לה, זה חלקה בירושלים. היא חשבה, זה שטח, הולכים לבנות דימרי, משהו. אמר לה, מתי עוברים? אמר לה, אחרי 120 שנה. ואז נפל לה סימון. מי שברך אבותינו הקדושים, הוא ייקח אותך מהעולם, נתנה עליו שם מלחמת כללות, השם ישמור. עוברת שנה, אמרה, נטפל פה באלי הזה, בבעלי. הגיעה מתנת נישואים ה-16. אמר לו, אלי, מה אתה קונה לי מתנת נישואים ה-16? שנה שעברה עשית פדיחות. אמר לה, מאמי, אני לא פראייר. קודם כל תשתמשי במתנה של שנה שעברה. ואחר כך אני אתגן לך מה שאתה יודע, בבעלי השם. אומר הזוהר, אבל אם הוא קיים בעצבות, מביאים לו דינים, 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 שבר לכם. לכן הזוהר הקדוש אומר, לית פולחנה, אין עבודה, דקודשה בריחוף, אלא ניגוח חטבה. השם לא רוצה, אתה מניח תפילין, יש כאן יחסים לך בית כנסת, אתה מפחד מהם בבוקר, אתה מפחד לדבר איתו. הוא יוצא מהאוטו, התפילין, מתיישב. אתה רואה את התפילין פה, אתה תאיר לו נרוחה, תאיר לו. הוא הופך עליך את התפילין שלו, קושר אותך עם התפילין. כנס, אחי, לזה בית כנסת, מה נשמע? אתה לא מבין, הרופאים אומרים, זה קוד, זה אפשר לבדוק את זה באינטרנט. הראו לי, זה שזה מחקר כזה של הרופאים. הרופאים אומרים, כשאדם מחייך, יש הורמון מסוים פה באזור שלנו, פה במוח, משהו פה באזור הזה, שכשאדם מחייך, זה מפריש. וההפרשה הזאת, מה עושה לך תוחלת חיים של הבן אדם? עושה אותו בריא ומעריכה לו את החיים שלו. רופאים. את האמת, אני לא צריך את הרופאים, זה אומרים מה? רבי נחמן ברסלב כותב, כל החולאים באים על ההרחה, רק, יודעים מה זה רק? רק בגלל זה, רק בקלקול השמחה. כל החולאים, כל האנשים שאתם רואים חולים, רבי נחמן ברסלב אומר את זה. זה רק בקלקול השמחה. אתם יודעים למה? שאני מגלה לכם את העומק. הנכד של בעל שם טוב הקדוש, דגל מחנה אפרים, רבי אפרים מזיג'יקו, אומר, כותב ככה, קיבלתי מאדוני אבי זקני ז"ל, בעל שם טוב הקדוש, זה היה סבא שלי, שלא שולחים יסורים על האדם, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא שולח לו לפני זה מרה שחורה. אתם יודעים מה זה מרה שחורה? באסה. שומע שירי דיכאון. אדם זאב לבן אדם, איזה עולם, בלי רחמים, הוא יושב באוטו, בדיכאון לבן אדם. שומע את אמיר גל של פעם, יצאו, נדרתי נדר אלוקיי, כולו בדיכאון. עכשיו, בגלל שהיית במראה שחורה יש איסורים. אם לא היית עצוב, אומר הרב, נכד, הבעל שם טוב, קיבלתי מה הבעל שם טוב. אי אפשר היה להכות את הבן אדם. אתם מבינים מה זה חבר'ה שמחה של בן אדם? ממה אני אשמח לך? מה זה למה? עכשיו, והיית אשמח. אומר האדמו"ר בעל הסמך ישראל, שטוב יותר להיות בשמחת שווא מעצבות של אמת. יש לך על מה להיות עצוב. עדיף תעשה את עצמך צוחק. סתם, תעשה כאילו. זה עדיף להיות עצוב באמת. תראה מה זה, מה זה מעלת השמחה. אתה שמח? תקבל שפע, פרנסה, הצלחה, הכל. לא קשור למצוות. עבירות. אתה עצוב, לא קשור לזה שאתה צדיק, אתה תקבל דינים, זוהר. אתה יכול להיות צדיק גדול, מגיע נס, דף היום, מה אתה לא רוצה? מביג בהכל, אבל הכל אתה הולך ככה. אתה יושב בכולל, הולך לשיעור, מגיע הביתה, יש לך, מה, איך היה, וזה הכל בדיכאון. גם את, אותו דבר, אישה. יכול להיות לה הכל בעולם, היא תהיה בעצבות, כל החיים שלך יהיו דינים. אין מה לעשות. זה מה שהזוהר אומר. קח נא את בנך, את יחידך, השם, אהבת את יצחק, אומר בעל שם טוב מה שהם רוצה מיהודי, כך נהיה את יחידך, דבר יחיד אני רוצה, את מה? את יצחק. מי זה יצחק? אני רוצה שתיצחק, אומר בעל שם טוב. לא רוצה כלום, לא רוצה, אומר השם, אני רוצה שתהיה. תחשוב על זה, יש לך ילד, אתה נותן, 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 וכל הזמן בוכה. בסוף אתה תיקח לו מה שאתה לא יודע. ככה זה עולה.
יש לך ילד, אתה לא... קנית לו משהו. לא, אני רוצה גם את זה, לא, את זה, את זה. תן לי את מה שהבאתי לך, תן, נחזיר את זה ממך. למה? אני נותן לך משהו, אתה מקום חייך להגיד תודה, זה מה שאתה אומר לי, למה, למה, אין לי, למה, אין לי. אני אומר לכם, חבר'ה, על כל אדם בעולם אפשר למצוא מומים. כל אדם. על משה רבנו, דוב המדבר מצומו. כמובן שלא היה בו, אבל היה מה לדבר. על כל אחד יש מה לדבר. והשם מה אומר לך? אני רוצה שיתנהג אחרת. אתה תספר לכולם שיש לך רק טוב. טוב. שמחה. בעלך מגיע, לא זה עזר, לא תהיס... קודם כל לא להיות עצובה. תהיה עצובה, זה דינים בבית. רק שמחה. אתם יודעים, היה היהודי לפני למעלה מ-300 שנה. קראו לו שבתאי. שבתאי זה השם שלו. הוא, בזמן שלו, היה קורא ספרים. שבתאי קורא ספרים קראו לו. הוא היה עושה הרבה כסף מהכריחות, הוא נהיה זקן בין איזה מעל גיל 65-70, לא יודע משהו כזה, מבוגר. והמצב שלו יידרדר, הוא נהיה עדיין רועדות וזה, אתה יודע, כבר לא באים אליו, למה היו הולכים לצעירים יותר, אלה שכורכים צעירים. הוא רואה את זה בקושי קורא, איך לא מצליח, הכל עקום. בקושי היה לו עבודה. איך הוא היה מתפרנס? מכריחת ספרים. איך היה לו אוכל לשבת? מכריחת ספרים. המצב על הפנים... היה לו איזה שבוע אחד שלא היה לו כסף, לא ללחם, לנרות של שבת, אין לו כלום. הוא אמר לי, אשתו פר, קראו לי אשתו פר. אמר לי, אשתי היקרה, אני אוהב אותך, בחיים שלי לא פשטתי יד לאף אחד, אני מבקש ממך דבר. אני יוצא לך עכשיו, היום, ערב שבת, אין לנו מה לאכול. אני יוצא לבית הכנסת. תובל במקווה שירשרים, יוצא לבית כנסת. מי אחד בצהריים, הוא יושב בבית כנסת. אמר לה, אשתי היקרה, אני מבקש ממך דבר אחד. את לא הולכת לשום גבאי לבקש ממנו עזרה לשבת. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שנשב בשבת קודש, שאין לנו אוכל משלנו, אני לא רוצה לקחת מאף בן אדם. כל החיים שלי ככה התנהגתי, וגם השבת הזאת. אמרה לו, בעלי, מה שתרצה. אמר לה, אז אני מבקש ממך לא לבקש נרות, לא להדליק נרות, לא לעשות שום דבר שקשור לזה שיגידו, שיכירו בזה שאנחנו נמצאים שבת בבית. אני רוצה שלא ישימו לב שאני בבית. בסדר, ככה עד בזמנם, אתה בשבת, אתה בבית, כן, מביאים לך אורחים לבית. אתה יודע, מה ערך עכשיו בן אדם? עכשיו אין לו מה לאכול, הוא אמר, ירח בבית. והוא לא רצה שם בחוץ, ידעו שהוא אין לו מה לאכול. קיצורו שנייה, נסתיימה התפילה, הוא חיכה להיות אחרון, באמת יצא, הגיע לביתו, הוא מגיע לכיוון הבית, הוא רואה את הבית שלו, כולו אור. כל הבית נרות. מה הוא ביקש מאשתו? לא לבקש תרומות. מה זה כל הנרות האלה? נכנס לו עצבים. אמר זו, אני נכנס, אני רב איתם. דקה לפני שהוא נכנס לתוך הבית, תוך כדי הליכה, הוא אומר לעצמו, ריבונו של עולם, בונה, אני חסר אמונה. אני אתעצבן. אתם יודעים, הזוהר הקדוש שאומר שאדם כועס בשבת, לא תבערו אש בכל משמותיכם ביום השבת. לא תבערו אש, אומר הזוהר, אש הרוגזה, כעס. הזוהר אומר שמה שכתוב לא תבערו אש, זה הכעס. כשאדם כועס, מדליק נורה דגיהנום, מדליק אש למעלה. כאילו חילל שבת לפי הזוהר. הוא אומר, ריבונו של עולם, אני כועס, על מה אני כועס? הכל ממך. אם היא עשתה מה שעשתה, אז תאמר את זה ממנה, היא, זה אתה אמרת לה, נתת לה את הפקודה. אני לא כועס בעולם, סליחה על מה שככה חשבתי, אני נכנס לבית מאיר פנים. נכנס לבית, שלום, מה שאתה אומר. הוא מסתכל על השולחן, שולחן שלא ראה דבר כזה 5 שנים אחורה. כולו סלטים, אוכל, שתייה, פירות, והכל סודר. כל הבית נרות, אורות. טוב, מתחילים, שלום עליכם, על אחי השרת, עשה לה אשת חיל, קידוש. טוב, יאללה, בואי נטילה. הוא הולך איתה לכיוון הנטלה עם אשתו, ואז היא מסתכלת עליו, אומרת לו, שבתאי, מה, אתה לא שואל מאיפה כל מה שיש פה? ואז הוא אמר, אשתי יקרה, אני ביקשתי ממך. מה זה, מה זה, למי הלכת? לאיזה מיליונר הלכת? אני ביקשתי ממך לא לבקש צדקה. למה עברת על מה שביקשתי ממך? למה, למה? למה? אמרו לו, מה חשבת שעשיתי משהו נגד מה שביקשת? חס ושלום! אמר לה, אז איך זה כל, מה זה, איך עשית את זה? אמר לו, בעלי היקר, שאתה הלכת לכנסת. ישבתי בבית, אמרתי, ריבונו של עולם, אוכל אין לנו, פירות אין לנו, חלות אין לנו, נרות אין לנו. לפחות אני נקה את הבית, שיהיה איזה ריח ביסום ככה, אני שב אני ובעלי פה עם תהילים, יהיה ריח טוב בבית. נקה את הבית, נשטוף. החלטתי לשטוף את הבית יותר מפסח. הגעתי לארונות שלפני 30 שנה תקועים לנו פה. הגעתי לאיזה פינה, התחלתי לנקות, פתאום מה אני רואה? בעלי היה כאן. לפני 30-40 שנה שהמצב היה מסקסד,
שהיה לנו ככה כסף, ועוד קנית לי דברים. דרך אגב, לפני שאני ממשיך, היה איזה אחד, מה זה בונקר? לא קונה לי אשתו כלום. אז אשתו כבר לא יודעת מה לעשות, כל פעם שהיא רוצה משהו, הוא לא קונה לה. אז היא הייתה בה, היא הלכה לקנות את זה אירוע, אז היא הלכה לקנות עם חברה משהו. אז חברה שלו אומרת לה, נו, תקני, תקני. אז היא אומרת לה, אני לא יודעת, בעלי הסכים, לא הסכים, תתקשרי אליו. אז היא הרימה טלפון, התקשרה, הוא היה בעבודה. אז הוא ישר, היה שם אשתי, הרים טלפון, הלו. אומרת לו, בעלי, אומר לה, כן. אומרת לו, תשמע, אני פה בחנות, ואני רוצה לקנות שמלה לחתונה. אומרת לו, אז מה הבעיה? אומרת לו, לא, זה יקר. כמה? 1,000 שקל. אומר לה, שטויה, תקני. אומרת לו, מה? לה, תקני. אומרת לו, חברה שלה, נראה לי, שתה. תקני, הוא אומר. אז חברה שלה אומרת לה, אז תתפסי את העומד, תמשיכי, תמשיכי. אומרת לו, תקשיב, יש פה גם מנעליים בדיוק תואמות לשמלה. הוא אומר לה, אז לא הבנתי, מה את צריכה להודיע לי? אז לא, זה עולה הרבה כסף. אומר לה, כמה? 800 שקל. תקני, שטויה, תקני. אומרת לו, מה, תקציני? אומר לה, כן. היא אומרת לך, הוא גמור. חברה שלה, תמשיכי, תמשיכי. תקשיב, יש פה גם ספדר. תואם לשמלה, לנעליים, מה אתה אומר? מה הבעיה? לא הבנתי. זה לא, זה הכי יקר. אומר לה, כמה יקר? אומר לה, 1,500 שקל. הוא הולך לשמוע קללות, כאילו. אומר לה, זה ישמח אותך? אומרת לו, כן. אומר לה, תקני, שטויות, תקני. אומרת לו, טוב, תודה רבה לי. נתקע. אומר לה, חברה שלה, משיח מגיע. זה, ניתק את הטלפון בעבודה, הרים אותו, אמר להם, חבר'ה, של מי הטלפון הזה? אשתו התקשרה. אז כן, איזה בלגן הוא עשה להם. זה, שואל את אשתו, מה עשית? מאיפה כל הכסף? מאיפה האוכל? היא אומרת לו, שהיה לנו זמן טוב, היית קונה לי דברים. קנית לי כפפות. אם אתה זוכר, היא אומרת לו, הכפפות היו עם כפתורים מזהב. תשמעו מה זה. הסתכלתי, לא האמנתי. כפפות עם כפתורים מזהב, אני אוכל לקחת כפתור אחד. אני עושה קניות לכל השבת. לקחתי את זה, רצתי מהר לצורפים, אמרתי את זה בכסף, לשוק, קניתי את כל המצרכים שאתה רואה. השם מתברך נתן לנו את זה, בעלי היקר, תראה מה זה. אמר לה, אני לא מאמין. היא אומרת, היא הוציאה לו את הכפה, הראתה לו שהיא הוציאה את הכפתור. אמר לה, אני לא מאמין. שתי מבוגרים, שני מבוגרים, תפס את הידיים, אמר לה, בואי נרקוד, העיף את המקל, התחילו לרקוד. הם רוקדים בבית, שני מבוגרים, אבסורדים, רוקדים. אמר לה, בואי נעשה, מוציא וזה נאכל. באמת, הוציאה לו איזה דג ככה, היה דג על הכיפה, איזה מושט, משהו ככה טעים, תפוחי אדמה. הוא אוכל מבסוט, אומרת לו, בעלי, תסיים, כי יש לנו מנה שנייה. אומר, איזה מנה שנייה? לא, בשר, בשר, כבש, איזה, בקר, זה. אומר לו, מה, את רצינית? אומרת לו, כן. היא אומרת לו, כן, כן, יש, תאכל. אז אומר לו, אז בואי נרקוד עוד הפעם. אומרת לו, טוב, בוא. אל תירא, ישראל, עוד פעם רוקדים. סיימו, הם יושבים. נותנת לו את הבשר, אומרת לו, יאללה, צאם, צאם. אומר לו, מה? אומרת לו, יש עוגות, עוגות. איזה עוגות? הוא לא אכל עוגות 20 שנה. אומרת לו, עוגות. אומר לו, אני לא מאמין. יאללה, אז בואי נרקוד עוד הפעם. הם רוקדים עוד הפעם. שימו לי מה קורה. אומרת לו, יאללה, צאם, צאם. אומר לו, מה זה? פירות, פירות יש, פירות. מה פירות? גם פירות, כן. יאללה, בואי נרקוד עוד הפעם. עוד הפעם רוקדים. הוא אוכל פירות. יאללה, צאם, צאם. אומר לו, מה יש עכשיו? קניתי חמצוצים. אין לו שיניים איזה חמצוצים. יאללה, יאללה, צאם. הם רוקדים, רוקדים. חבר'ה, תקשיבו טוב. זה היה בעיר אפטה. קילומטרים משם, מז'יבוש, יושב בעל שם טוב הקדוש, עם כל התלמידים בתשע יום שישי בלילה. אוכלים בדרך הצועדים ודברי תורה. הבעל שם טוב יושב, כך, במצב הזה. תוך כדי כאילו הסעודה, בעל שם טוב יושב ככה, מסתכל לשמיים, ונקרא מצחוק. נקרא מצחוק. אבל נשפך, עכשיו אין אף אחד לא מדבר איתו. מסתכל וצוחק, צוחק, צוחק. הלכו לשמה של בעל שם טוב, קראו לו רבי זאב. אמרו לו, תקשיב, מונה, מה קורה לרב? מי שם לשם וודקה, אחי? אמרו לו, איזה וודקה? למה הרב צוחק ככה? לך תשאל אותו, מה הוא ראה? הוא ראה, תסתכל לשמיים, לתקרה, מה הוא ראה שם? אמר להם, חס ושלום, זה הרב, אנחנו לא יודעים, לא מבינים, אז נסתרות, נשמע, לא רצה לדבר עם הרב, פחד. מוצא שבת, הלכו אליו לרבי זאב, אמרו, תקשיב, יצא שבת, שאלת הרב, נו. הוא ככה, אז הרומס, הלך לבעל שם טוב, לא רב, אמר לו בעל שם טוב, מה? אמר לו, הרב, תשמע, אתה יום שישי בערב, צחקת, לא צחוק רגיל. הרב יספר לנו מה ראה בקירות שם, בתקרה, מה ראית, הרב? אמר לו, אתם רוצים לראות מה ראיתי? אתם רוצים לראות איתי ביחד מה ראיתי? אמרו לו, כן. אמר להם, מוצא שבת, בעל שם טוב יוצא עם התלמידים כל הזמן, מוצא שבת ליערות, כל מיני מקומות, יישובים, כפרים. תעלו לכרכרה וניסע.
לאן? לעיר אפטה. מוצא שבת, יוצאים לעיר אפטה. הגיעו 5:00 AM. איך שמגיעים, עושים נץ, ואז בעל שם טוב אומר לאנשי העיר, כל הקהילה, מבינים שבעל שם טוב הגיע, כולם קופצים, נשיקות, עניינים, קבלת קהל, ואז אומר להם, באתי לפה רק בשביל יהודי אחד, שבתאי. איפה הוא? אתם מנסים להבין מי זה שבתאי. הרב שבתאי, יש שבתאי, הרב אולי. אמרו לו, ועודו יגיד לנו מי זה הרב שבתאי, אמר להם, זה לא רב. שבתאי, הוא קורא ספרים. מי זה החטיאר הזה שם שיושב בבית, בבודקה כזה, מה, זה מה לך ולא הרב? אמר להם, באתי, מי משיבוש, עד הפתע רק בשביל היהודי הזה. באמת, הלכו לקרוא. זה תקתקו לו בדלת, אמרו לו, בוא, אבל שם טוב קורא לך, כמעט התעלף. מה עשיתי? לא עשיתי כלום. לא אהבתי עם אשתי בסוף, מה עשיתי? אולי דבר הרב רוצה, מה הרב ראה? מה בא לפה בטח רק בשביל העבירות? שעשיתי. קיצורו שאליה מביא אותו. הוא עומד מול הבעל שם טוב, מתחיל לפקור, אתה רב עשיתי כלום. אמר לו, הבעל שם טוב, שבתא, אל תפקה. ספר לנו לכולנו פה, כל התלמידים שליבנו מרחוק, מה עשית ביום שישי בערב? אמר לו, הרב, מה עשיתי? אני אגיד לך את האמת. אני קורא ספרים, לא היה לי מה לאכול. אני, כל המשכורת שלי זה מקריאת ספרים. ולא היה לי איך לשלם ולקנות פת לחם, נרות, כלום! אמרתי לאשתי, אני אשב בשבת קודש בלי אוכל. הרב, אולי עשיתי טעות, אני לא יודע. אולי הייתי צריך, אולי הייתי גאוותן, לא לוקח מצדקות, אני לא יודע. אמר לו, תמשיך את הסיפור. ביקשתי מאשתי לא להדליק נרות הרב, הגעתי לבית, ראיתי נרות. רציתי מאוד לכעוס, עצרתי את עצמי, קיבלתי הכל באמונה. נכנסתי פנימה, ראיתי את אשתי, התחלתי לרקוד איתה אחרי שהיא סיפרה לי מה שסיפרה. הרב, אולי אסור לרקוד בשבת, אולי עברתי על איסור, מחיית כפיים, לא יודע מה! אמר לו, בעל שם טוב הקדוש, תדע לך, שאתה ואשתך רקדתם למטה, הרגשתי שיש למעלה בשמיים שמחה עצומה בעולמות העליונים. קטונה מאוד. הסתכלתי למעלה לראות מה קורה שם. ואני רואה מלאכי שרת רוקדים משמחה ויוצאת בת קול, כאילו הקדוש ברוך הוא יוצא בבת קול ואומר, כמה נחת רוח הבן שלי שבתא יוצא לי למטה. שקיבל באמונה ולא רב עם אשתו ושמח שמחה גדולה ומשמח את העליונים. אומר בעל שם טוב לאותו ישבתאי, על זה ששימחת את הקדוש ברוך הוא ואת כל העולמות, תדע לך שלא יחסר לך יותר שום דבר בחיים. ואני רוצה, באתי לפה להגיד לך משהו. תבקש משאלה אחת שאתה רוצה ואני אתן לך בעזרת השם. עכשיו שבתאי לא יודע, מה אני אבקש? בן אדם בן 65-70, מה אני אבקש? אמר לו, תשמע לי, אני בא לשאול את אשתי, אשתי בטח תדע מה לבקש. הלך לאשתו. מה את אומרת? אמרו לו, מה יש לנו? אין לנו כלום בעולם. מה אנחנו צריכים? בני 70, בני זה. לא יודע, אנחנו רוצים ילד. לא היה להם ילדים. בא לבעלה, ילד. בת 65-70, מה? אורח כאן אנשים, איזה ילדים? אמר לו, מה, גם שרה אימנו אמה. תבקש, זה בעל שם טוב. הלך לבעל שם טוב. אמר לו, הרב, אשתי רוצה ילד. אמר לו, איש עם אדוני מבורך מעדה אדוני, מי שבא חבדים ושיבח את שבתאי ואשתו פרי. שהקדוש ברוך הוא ייתן להם, השנה הזאת, הקדוש ברוך הוא ייתן להם בן, שכמו שהם העירו את העולמות העליונים בשמחה, ככה הבן שלהם העיר את כל העולם בשמחה בתורה. שנאמר, פיקודי השם ישרים מסמכי לב. אחרי 3 חודשים, הוא הלך לאשתו, אמר לה, תקשיב, הרב ירח אותך. בא לו, איזה יופי, איזה יופי, בוגרת. אחרי 3 חודשים, קרס גודלת לה. בלתי יאמין. סיפור שאני מספר לכם, הרב עובדיה יוסף כותב את זה בספר, מדעני מלך. כותבים את הסיפור הזה שהוא הוא סיפר. זאתי, פתאום קרס. 9 חודשים מביאה בן לעולם. הסנדק, רבי ישראל בעל שם טוב. יקרא שמו בישראל, בעל שם טוב אומר להם ישראל. היהודי הזה גדל ונהיה, קראו לו רבי ישראל בעל שם טוב השני. זה רבי ישראל מקוז, ניצלה בשלום. זה היה אדמו"ר, אחד מהאדמו"רים הקדושים באירופה, העיר את כל העולם בתורה. היה, נקרא המגיד מקוזניץ. זה מגיד, היה מסתכל עליך ויודע את הכל. מאיזה כוח הוא בא לעולם? איך אפשר לעשות ניסים בעולם? כשהאדם הוא בשמחה, הוא שובר את כל החומות בעולם העליון. את הכל. זה סוכות. סוכות זה עם הסוכה שלך, עם בעלך, עם אשתך, עם הילדים שלך. פנה אליי איזה יהודי, אמר לי, באחד השיעורים, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו, יש לי 3 ילדים. הילד השלישי שלי, אחרי 2 שנים, גיליתי, הם גילו, כך הוא מספר, שיש לו איזה אוטיזם. אחרי 2 שנים רק הגיעו על זה, האבא. עכשיו, זה לא בדרגה גבוהה, זה דרגה הכי נמוכה.
הוא שואל אותי, הרב, בוא תגיד לי למה האלוקים עשה לי את זה. אתה יכול לענות לי איזה הרב? למה האלוקים עשה לי את זה? אמרתי לו, תראה, אני בורא עולם. אני לא בשמיים. אבל אני אגיד לך דבר כזה. רבי משה חיים לוצאטו כותב בסוף ספר מסילת ישרים בדף האחרון. כל הספר הזה זה מדרגות להגיע לרוח הקודש. ואז הוא כותב, תקרא את הספר הזה, אתה לא תגיע לשום אחוז ממה שהוא מבקש. אבל תשתדל. בסוף הספר הוא אומר, נכון שאמרתי לך כללים כדי להגיע לרוח הקודש. ולהיות צדיק בעיני השם. אבל, עכשיו אני הולך להגיד לך משהו, יוצא מכל הכללים שאמרתי לך, תשמעו מה זה. מה? שאפילו אדם עובד בעבודה פחותה, מחמת צורכו, או אין לו ברירה, כל היום עובד, עובד נקרא. כל היום עובדת נקרא. אומר הרב, אבל במקום שהוא נמצא, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, הוא קבל באמונה כל מה שקורה שם. אומר הרב, מסילת ישרים, הרמח"ל הקדוש, דינו בשמיים כמי שלא פוסק מפיו הלימוד. אתם מכירים מישהו שלא פוסק מפיו הלימוד? אני מכיר אחד, הרב עובדיה יוסף זר הצדיק לברכה. יש הרבה צדיקים, אבל אחד שהפה שלו הפסיק לדבר דברי תורה, זה הרב עובדיה. רבן יוחנן בן זכאי, ותנא מספר, התנאים, שרבן יוחנן בן זכאי העיד על עצמו, מעולם לא הלכתי, לא סחתי שיחת חולין. מעולם לא הלכתי ארבע אמות בלי לדבר דברי תורה. אומר הרמח"ל, אדם שקיבל בעולם משהו והוא עובד אותו כמו שהשם, את המסלול שהשם נתן לו, בשמחה. קיבלה בעל, קיבלה ילדים, קשים. קבלת את זה באהבה. זה מה שיש, קיבלת זה מה שיש, אני עובד. אומר הרמח"ל, אתה בשמיים, הרב עובדיה יוסף. רמח"ל תפתחו. למה? זה הכלי שקיבלת, זה המסלול, אתה מקבל אותו באהבה. יש אנשים שלא מצליחים ללמוד גמרא כל כך. יש אנשים שמשורקים את הגמרא. למה זה שורק אותה וזה לא? הוא משתדל, באמת, אין, לא צריך לקרוא. יש אחד בכלל לא אוהב לקרוא. הוא לא אוהב. יש אחד, מה זה אוהב גמרא? למה השם עשה את זה אוהב גמרא ואת זה לא? ככה השם רוצה. מה השם רוצה מזה שלא אוהב את הגמרא? אצלו יכול להיות חצי דף, זה 10 דפים שלו. 10 דפים של זה, זה חצי דף של זה. למה? אנחנו לא יודעים את המשקל. רק מה השם מבקש מאיתנו? השם אומר, אני רוצה שאתם תעשו את הדברים בשמחה. בן של מלך לא יכול ללכת בעולם עצוב. לא יכול! לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתבינו דבר אחד, שהסוכה הזאת זה אמונה. צילה, אני שוחח עליכם. איך הקדוש ברוך הוא אומר? ואשא אתכם על כנפי נשרים. מה זה ואשא אתכם על כנפי נשרים, אומר השם? כל העופות בטבע, כשהם לוקחים את הגוזלים שלהם, נגיד עכשיו, הבא העוף, הוא רוצה לקחת את הגוזל שלו, איך הוא מרים אותו? עם הרגליים. הוא עף, והוא עם הרגליים מחזיק את הגוזל. למה? שמא יבוא עליו איזה נשר מלמעלה, ויקח לו את הגוזל שלו מסכן. אז מה הוא אומר? אני אחזיק אותו מלמטה, שהנשר, אם הוא בא, הוא לא יפגע בילד שלי. הקדוש ברוך הוא אומר, ואשא אתכם על כנפי נשרים. אני לא לקחתי אתכם כמו שאר העופות. אני כמו נשר. למה? מה יש לנשר? נשר הוא מלך העופות, הוא לא מפחד מהעופות למעלה. הוא לא מפחד מהעופות למעלה, אז מה הוא עושה? מפחד מלמטה, מה יש לו לפחד מלמטה? כשנשר מחזיק את הגוזלים מלמטה, אם הוא היה מחזיק מלמטה, אז יש בני אדם למטה שיורים חצים, רוצים לפגוע, לתפוס. אז אומר הנשר, אם אני ארים את הגוזלים שלי מלמטה, יפגעו בהם חצים. אני ארים אתכם את הגוזלים, ככה הנשר אומר, על הכתפיים, אני אעוף, ואם יראו חצים, יפגעו בי ולא בכם. הקדוש ברוך הוא אומר, ואשא אתכם על כנפי נשרים. אני מרים אותך פה בעולם, כמו נשר. יורים עליך חצים ואני סופג אותם. אני שם אותך על הכתפיים שלי. חבר'ה, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם תהיה בשמחה, אתה תזכה לעולם הבא בעולם הזה. בעל שם טוב אמר לבן אדם אחד, שבא אליו. החיים שלי קשים, זה בא אליו עם תלונות. בעל שם טוב אמר לו ככה, תראו את הלשון. אומר בעל שם טוב לאותו יהודי, קבל כל הבא עליך באהבה, ואז יהיה לך העולם הזה והעולם הבא. מביאים משם אחידה הקדוש, מה זה תשובה מאהבה? מה עושה תשובה מאהבה? מה הגמרא אומרת? מה היא עושה? אדם שחוזר בתשובה מאהבה. נכון, אז הזדון, אפילו הדברים שהוא עשה במזיד, הוא יודע אסור, הוא עושה, זה הופך להיות מצווה. נגיד חילל שבת, הוא יודע שאסור. עכשיו הוא חזר בתשובה מאהבה, השבת נהפכת להיות שבת קדושה של בבא סאלי. שמירת שבת. שווה.
לחזור בתשובה. אבל מה זה תשובה מאהבה? איך עושים תשובה מאהבה? מביאים משם אחידה, שאדם מקבל על עצמו מה שקורה לו בחיים באהבה. אם אתה מקבל באהבה, זאת אומרת שאתה באמת אוהב את השם. השם, אני יודע שאתה אוהב אותי, גם אני אוהב אותך, אני מקבל באהבה. זה תשובה מאהבה. אתה מקבל הכל באהבה? כן. אין שום בעיה, כל העבירות שלך הופכות להיות מצוות עכשיו. מקבל באהבה. חבר'ה, תדעו לכם, זה סוכות. גאון מבין, אומר שהמצווה הכי קשה ביהדות, ככה מביא משמו, זה שבוע שלם להיות בשמחה. אבל יש קושיה. אדם שמתחתן, מה הוא צריך שנה שלמה לעשות לאשתו? מה יותר קשה? שמח לאשתו. אה? אז שמעת מה? פה אי שמח, הוא לא שמח. לשמח אנשים אנחנו גדולים! אבל אומר הגאון מבין, בוא נראה שמח את עצמך שבוע. יותר קל שנה שלמה שמח אישה, מאשר את עצמך שבוע. קשה לנו את עצמנו, אנחנו מספרים לכולם בדיחות, מבסוטים, כולם. למה אתה יושב ברכב בדיכאון? למה אתה הולך לעבודה בדיכאון? למה? מה קרה? מה חסר לך בחיים? מה חסר לך? התחתנת? את רווקה? טוב מאוד, השם שומר עליך, אתה יודע. לא, אבל אני כבר בת 25, מה אני אעשה? יצאתי לקיוקס 20,000 שידוכים כבר. 10,000 שידוכים, כלום! השם שומר עליך, חכי, בעלך עוד רגע, אני רוצה להתחתן לך להתגרש? לא. הכל קשור לאמונה. אמונה איך מתבטאת? שמחה. ברגע שנהיה שמחים, כל השפע שבעולם ירד עלינו. פרנסה, אתה תראה, הכל יסגשג. אספר לכם משהו קצר שקרה לי לפני שבועיים. טסתי לחוץ לארץ, היה שם שיעורים. כשטסתי, בדרך לזה תעופה לא היה לי וייז. לא, אני רק עם אנשים, יש לי וייז. אני, יש לי טלפון, ברוך השם, חבל על הזמן, אז אין לי שם וייז. וזה, טסתי, ונסעתי לנתב"ג מהבית, מנתיבות לנתב"ג, בלי וייז. עכשיו, איפה אני יודע את זה? אני עושה רק מישים, מסתכל, אתה יודע. וקלטתי שאם אני לא ממהר קצת, אני מאחר את הטיסה. עכשיו, זה חול פה, אין משחקים. קבעת איתם שיעורים, עולם, לא תגיע. טוב, תוך כדי היה קצת פקק, אה? פתאום משאית מאחורה, מהאוטו שלי, פתח. מאחורה, פוגעת לי. עכשיו, אני לא יודע מה לעשות. מה אתה עושה? כאילו, מה אתה נכנס לי? עכשיו, בשעה כזאת, אתה יודע, עצרתי את האוטו בצד, זה הנהג משאית, אין לו שום מעצר באמצע, בכבישים של תל אביב. אתה יודע, צפצופים רק מהקללות, עדיף לך להחנות מהצד. כן, אתה חוטף שם. פתאום הוא יוצא בן אדם, מה זה? לא ראיתי אותך, אתה אשם. לא ראית אותי, אני אשם? אתה יכול להיות. אתה יודע, היום, מישהו פוגע מאחורה, מי אשם בדרך כלל? מי שפגע מאחורה, אתה אמור לראות אותי, מה? הוא גבוה כנראה, לא ראה אותי, אתה יודע, אני ככה עם אוטו קטן, לא, באתי עם אוטו אחר. לא שלי. אז הוא פגע לי מאחורה. יצאתי לראות מה קרה, שפשף לי את כל הטמבון. אני לא מבין בזה כמה זה עולה, לא מבין בזה. אז אני אומר לו, תשמע, נשמה, אני אין לי זמן לעצור פה. אני לא הולך להתווכח איתך, אחי. אתה רוצה לתת לי רק טלפון, משהו שנדבר? אומר לי, טוב, קח טלפון, קשר לי עכשיו שאתה בדרך. אני לוקח ממנו את הטלפון, נוסע, יצאתי, לא חיכיתי. כי אין לי זמן, מאחר טיסה. מרים לו טלפון, מה נשמע, אחי? שלום, מה איתך, וזה, איך אתה מרגיש? אמרתי לו, חבל הזמן, אתה יודע, נכנסת לי, אחי. אבל לא ראית אני לא, תשמע, נכנסת שם, לא יודע לכם, מאיפה באת? אתה לא באתי, מהמסלול הרגיל, מאיפה באתי? שורה תחתונה אח שלי, וזה נכנסת, מה עושים עכשיו? אני לא מבין בזה גם. גם מה עכשיו עושים, אני גם לא יודע. ברוך השם. אז הוא אומר לי, תשמע, וזה עכשיו להפעיל ביטוחים, זה תשמע, אני יש לי ילדים. קלטתי שבן אדם בקשר לחמים בקיצור. עכשיו גם אני אברך. אמרתי לו, תשמע אחי, טוב, עזוב, בוא אני עכשיו בנסיעה וזה לזה. הוא אומר לי, אתה יודע מה? מתי אתה חוזר? אמרתי לו, יום ראשון. אומר לי, יום ראשון, תקשר אליי, בוא נסגור את הדברים. בוא, בוא נראה מה נעשה, נפעיל את הביטוח, מה שצריך נעשה. הגיע, טסתי, הגעתי יום ראשון. החלטתי כבר באותו יום, כשאני בדרך לטיסה, זה היה לפני כיפור, בין ראש השנה לכיפור. אמרתי, ריבונו של עולם, הרי מי גרם לזה לקרות? מי גרם לזה לקרות? בורא עולם. כמובן שיש לזה מדרגות. יכול להיות שאם היה קורה משהו יותר חריג, יותר זה, אז אני אומר לכם, אני משתדל לעבוד על אמונה הרבה. אמרתי, ריבונו של עולם, לפני כיפור נתת לי כזאת מכה ובן אדם בקש רחמים. אני לא יודע כמה זה שווה כסף, אני צריך לעשות פה, אני לא יודע מה אני רוצה בזה, מה אני עושה איתו עכשיו. לא יודע, שפשופים, וזה לא... אבל אני מוותר לו בעולם, אני לא מתקשר אליו, לא כלום. הנה, הטלפון שלו אצלי, מספר רכב שלו אצלי, נתן, הכל, לא מתקשר אליו. גם ראשון שלא התקשרתי אליו, עד היום. למה? עשיתי חשבון, ריבונו שם, אתה עשית לי את זה? למה עשית לי את זה? יכול להיות שאתה אמרת בשמיים, יש קצת מקטרגים.
יש הרבה אולי. והם רוצים לגבות חוב. אז אני אפגע בך, ויביא לך מישהו שאתה צריך לרחם עליו. אם תרחם עליו, גם אני ארחם עליך. זה החשבון שעשיתי. לא טלפנתי לה. אני לא צדיק או משהו, שלא תבין, אני לא עושה את זה בדרך כלל, זה פעם ראשונה. אבל אני משתדל, אתה יודע, דרך כלל ככה משורים, מתחזק קצת. צריך להיות, תשמחי בבעלך, תשמחי בהורים שלך. לא, הוא רב מכל היום, להיות שמחים. שמחת בחגיך. אני מברך את כולכם בעזרת השם שתזכו רק לשמחות בחיים, שהשנה תהיה לכם שמחה יותר מכל השנים בעזרת השם. חן יהי רצון ונאמר אמן. יש פה עוד שורה? אורי ורבותיי, מחר.